מסכת פסחים היא מסכת מעניינת מאוד שמדברת על כל ההלכות של פסח. כמובן בהלכות פסח יש דברים שנוגעים לימינו ויש דברים שלא נוגעים. במסכת 10 פרקים, 121 דפים. מפרק ראשון עד פרק רביעי, כולל פרק רביעי, מדברים על דברים שגם נוהגים כיום, כמו בדיקת חמץ, כמו זמני החמץ, מתי צריך לעשות, איזה דברים עוברים עליהם, על החמץ בפסח, האם מותר לעשות מלאכה בערב פסח וכן הלאה וכן הלאה. פרקים חמישי, שישי, שביעי, שמיני מדברים על הלכות פסח ראשון. זה אומר שכל הדינים, מה עושים, מתי שוחטים את ענייני הקורבנות, איזה דברים מותר לעשות בקורבן אם פסח חל בשבת, איך צולים את הפסח, אישה, מה היא תעשה עם קורבן פסח וכן הלאה וכן הלאה. פרק תשיעי מדבר על דין של פסח שני, ופרק עשירי זה גם פרק אקטואלי לימינו, כל הדינים שצריך להתארגן לקראת הפסח, ארבע כוסות, כרפס, חזרת, מרור וכל הדינים הללו. המסכת עצמה כמובן אין מסכת שאין בה דברי אגדתה, גם בה יש דברי אגדתה, אבל שוב פעם המסכת הזאת פסח הוא פעם בשנה, כמובן הוא לשבעה ימים, אז יש מסכתות יותר קריטיות שבן אדם צריך ללמוד אותן. גם מכיוון שהמסכת הזאת ארוכה, אז שוב פעם, אדם שמתחיל בלימוד השס, כדאי שיתחיל במסכתות הקצרות יותר, והיותר מציאותיות, היותר שבן אדם נפגש בהם יום-יום, או שהם עם הרבה אגדתות. אבל כמובן, המסכת הזאת היא גם חלק מסדר השס, היא חשובה עד מאוד, היא לא קשה. יש בה כמה סוגיות קצת, שקצת שיש בו קושי מסוים שמדבר על ענייני קורבנות ועל כל מיני הרצאה דמים, איך היו מטפלים בקורבן, שזה דבר שהוא לא קשה בגלל הקושי של הסוגיה, אלא הם יותר קשים בגלל שלא מצויים היום ולא לומדים ולא מכירים כל כך את דיני הקורבנות, מה קרה שם, מה היה שם וכן הלאה. אבל אדם שילמד במסכת הזאת לאט לאט ירווה ממנה הרבה נחת, מסכת עמוסה בדברים טובים, הוא גם יראה מאיפה מגיע כל דבר. אתה עכשיו יושב בליל הסדר, איפה כתוב שצריך לטבל בחזרת, בחרוסת, מרור, מה זה מרור, ארבע כוסות, למה ארבע כוסות, כנגד מי, מה צריך, איך צריך. בפרק עשירי במסכת יש גם את פירוש רשי וגם את פירוש רשבם. הפירוש של הרשב"ם, הוא היה תלמיד של רש"י, והוא קצת יותר מעריך מהפירוש של רש"י. מי שרוצה יכול ללמוד עם רש"י, מי שרוצה יכול ללמוד עם רשב"ם. העיקר להבין מה הוא לומד, רש"י יותר מקצר, הרשב"ם יותר מעריך. זה התקציר הקטן על המסכת, מסכת פסחים.